דקות, אני מגיע אליך, סבלנות. בוקר טוב לכולם, כאן חלי גורסוי, תגומאמי. אני היום נמצאת בתערוכת בייבילנד, פה בביתן של סילבר קרוס. עגלות תינוק מהפרטיות והקרטיות ביותר שיש, מבחינת רמת תפקוד, מבחינת הכל. בית המלוכה הבריטי משתמש בעגלות האלה. בואו נעשה לכם סיור קצר. בלי קשר, כמו שאתם רואים פה מאחורי הבייבילנד התחיל, עכשיו פותחים ברגעים אלו תלמיתות. אני אחרי מסיבת העיתונאים, אני הולך להיות פה שמח בימים הקרובים. אני אהיה פה חלק מהזמן, אם אתם מגיעים תבואו להגיד שלום בבייבילנד, בסילבר קרוס. בואו נראה לכם קצת בקצרה. פה יש לנו תגלת קנזינגטון, תגלת וינטג' מאלפת. יש בארץ, אפשר לקנות אותה, המחיר שלה בסביבות ה-12,000 שקלים. עגלת בובה לילדות. זו עגלת סלף. עכשיו, מה שסילבר קרוס מציגים פה בתערוכה, בעצם החידושים, זה הספיישלים, ספיישל אדישן. יש להם פשוט גרסאות מיוחדות, אתם רואים את הריפוד, כמה זה איכותי, ו... בפנים הריפוד הוא עשו מבד במבוק שבעצם מונע הזעה והרבה יותר בריא לתינוק, בד נושם. זה מגיע גם עם תיק מעוצב וגלות בסטייל ושיק מטורף. זה המושב והריפוד של הגרסת ספיישל. זו עגלת פיוניר. עגלה שמחירה בסביבות 4,000 שקלים. קלה, שוקלת רק בערך 10 קילו. קומפקטית. זה מצב טיולון, יכולים לראות את האיכות של הריפוד, זה בעיקרון הסטנדרט הרגיל. הגימורים פה, הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה הספיישל אדישן של עגלת פיוניר, נרסת אתן גרי, אתם יכולים לראות את הצפיפות והמרקם של הבד, זה כאילו פשוט מאלף. אם היה לי עוד ילד או שניים, בטוח הייתי מביאה את זה. אבל אני סיימתי. אלו המושבים, זו עגלת בלמורל. כמו שראיתם של הנסיך צ'ארלס וקייט, זה מה שיש לתינוק שלהם. עשויה מעבודת יד, עגלה ענקית, מאוד מאוד איכותית, אתם יכולים לראות פה את הגימורים. אפשר לקנות אותה בארץ, עולה זה 20,000 שקל, משהו כזה. כאן יש לנו עוד עגלת פיוניר, גרסת אתון גריי. זה דגם חדש שיצא בספיישל אדישן של זהה וייט פארר. יש לנו פה את דגם ג'ינס מאלף, ממש ממש יפה. אנחנו רואות כאן, אפשר להוציא את הכל, את כל הריפודים, זה המושב שלו, תרצו אחר כך אנחנו נדגים. וזו עוד עגלת פיוניר, עוד ספיישל כאן של עגלת סרף. עוד עגלה נהדרת שסילבר קרוס מייבאת, זה עגלת פאלי, שוקלת רק 6.9 קילו, קומפקטית קטנה, מתקפלת לתוך תיק נסיעה. לראות, פחות מ-7 קילו, אפשר לשאת את זה בתוך תיק קטן. עגלה סופר נוחה, גם נשכבת לשכיבה כמעט מלאה, כמו שאתם רואים, מרופדת מגיל 0 אם את אימה. יש לנו כאן את עגלת אפה בייבי, שזה עגלה שמתאימה לילד אחד, לשני ילדים, שנייה הפוקוס שלי, המצלמה שלי לא בשיאה, עגלה שמתאימה לשני ילדים, או אפילו שלושה עם טרמפיסט בילדין. אפשר לשים לה שני מושבים, מושב אחד, מושב ואמבטיה, אמבטיה אחת, מה שתרצו, יש פה כל מיני מחברים. אפה בייבי זה מותג אמריקאי, אחד החזקים בחול. אני מוציא פה את המושב, שתוכלו לראות קצת יותר טוב. אז כמו שאתם רואים, העגלה, אם יש לכם תאומים או ילד אחד ואתם מתכננים עוד ילד בהפרש קצר, זה אחלה עגלה. כאן זה המושב השני שלה. ויש לנו פה את עגלת סרף יחד עם טרמפיסט. אחת העגלות הכי יפות שיש, אם אתם שואלים אותי מבחינת עיצוב, עיצוב מעוגל, חללי כזה. עגלה עם שלדת מגנזיום, בסביבות 10 קילו בלבד. וכאן יש לנו עוד מהווייפארר, הצבעים מאוד מאוד יפים. זה טיולון פופ, שוקל רק 7 קילו. מתקפל קומפקטי למטריה עם ידית נסיעה.
וזהו, ו... אני הייתי חיילי גורסוי, תבואו לבקר אותי בביטן של סירקוס, שזה שיפה פה, יהיה מלא מתנות וכל מיני דברים, לאימות ולהרניות וכאלה. אז נתראה, ביי.